לכבוד לנו לארח אותו. הרעיון הוא, קודם כל לשמוע מה ש... על העניין של עזרה ועזרה לזולת בתוך ארגון, בתוך מערכת ארגונית, כפי שנראה מזווית הראייה של חוקר בן תורה בעצמו, איש תורה בעצמו, ואחר כך נדבר על הצד התורני וההגותי שבדבר, וההקדמה, בעצם ההקדמה שלי תהיה בסיום דבר. תודה. שלום לכולכם. אני רוצה להתחיל שאני לא הייתי טייס, לא הייתי חייל חבי, למרות שארבע בנים שלי כולם היו חיילים חבים. ומה שאני עשיתי בצבא, הקרב שלי היה עם המחשב. והבנים שלי לא חושבים שזה היה באמת חבי. מספיק בשביל. כמו שרב רפפורט אמר, התחום שלי זה פסיכולוגיה ארגונית, ואני אדבר על זה קצת, או באופן כללי, ואחר כך באופן יותר ספציפי, על המחקר שהדוקטורנטית שלי, שני פינדק, עכשיו מתחילה לעשות, ואתם תראו אולי כמה היבטים על זה מבחינת הפסיכולוג ומבחינת הרב. התחום, אולי להתחיל קצת מה זה פסיכולוגיה ארגונית. בדרך כלל הפסיכולוג ארגוני בודק או חוקר התנהגות בתוך ארגון. מה זה התנהגות בתוך ארגון? אחד מהתחומים שאני בודק למשל זה הגעה לעבודה באיחור. אתם יכולים לדמיין לעצמכם, יש עובדים, יש תלמידים, אפילו תלמידות, שמגיעים לעבודה או לאוניברסיטה באיחור. ואני בודק למה ואיך אפשר למנוע את זה, אחד מהתחומים שלי. עוד תחום שאני כבר הרבה שנים, אולי זה התחום המרכזי, זה התנהגות שקשורה לביצוע. מה זה ביצוע? אתם יודעים, בכל ארגון יש הערכה בסוף אולי שנה, אולי בתוך חצי שנה, על הביצוע של העובדים. זה מהעובד הכי נמוך מה, אני יודע, הפקיד, עד המנהל הכי בכיר. לאחרונה בארצות הברית, אחד מהביקורות של המנהלים הבכירים, שלמרות שהביצוע שלהם היה כל כך גרוע, עדיין קיבלו משכורות מאוד גבוהות. וזה ביקורת מאוד חריפה, ולא ניכנס לזה. אבל חוץ מביצוע רגיל, אוקיי? הביצוע רגיל יכול להיות אם אני עובד, אני יודע, כרואה חשבון, אולי זה כמה תיקים אני יכול לטפל, וכמה תיקים אני יכול לטפל בתוך שבוע, חודש, שנה. אם אני רופא, גם כן יש הערכה, אם אני יכול, כמה חולים אני יכול להביא, אולי זה גם אולי אחד מהתחומים שמאוד רגיש לפעמים, מה קורה בבתי חולים, כמה חולים מתים במשך שנה בתוך בית חולים. זה באמת ביצוע מאוד רגיש, ובארצות הברית, אני לא חושב יש פה נתונים על זה, בארצות הברית כן, אתה יכול לקבל, אם אתה או מישהו קרוב אליך נכנס לאיזה בית חולים, במחלה מסוימת אפשר לדוק את זה. זה הערכה ביצוע. אבל חוץ מביצוע הרגיל, יש משהו מאוד מעניין בתוך ארגון, אני חושב לפחות מעניין, זה לא הביצוע הפורמלי, אבל זה ההתנהגות של עזרה. מה זה אומר עזרה? נניח אני בתוך חברה, וקולגה שלי, חבר שלי בתוך הארגון, בא אליי ושואל אותי, האם אתה יכול לעזור לי במשהו?
אוקיי? אולי להבין איזה תוכנית, להבין מה צריכים לעשות עם איזה מכשיר חדש. כל התחומים האלו לא נכנסים לתוך הערכת ביצוע. זה אומר, המנהל בדרך כלל לא יודע מה אתה עושה. אתה עוזר לשני, הוא מתקשר אליך בבית בערב, החבר שלך, ואומר לך, מחר הרכב שלי שם במוסך, בבקשה, אתה יכול לעזור לי, לתת לי אתכם, להגיע לעבודה. מי יודע מזה? המנהל בדרך כלל לא יודע, לא מודע שאתה עשית משהו. וזה, יש לזה בארגונים מאוד חשיבות מאוד גדולה. למה? בגלל אפשר להגיד שההתנהגות האזרחית, באנגלית זה נקרא Organizational Citizenship Behavior, OCB, זה מאוד חשוב. כדי שארגון, וזה ארגון יכול להיות כל מה שאתם חושבים, כל דבר, זה יכול להיות כאן המכון, יכול להיות אינטל, IBM, זה יכול להיות בית חולים, כל ארגון, יש דברים, התנהגות שמאוד חשובה ומאוד קשה למדוד את זה, מאוד קשה לדעת מי עזר למי. ויש שני תחומים, אתה יכול לעזור לארגון, מה זה אומר? אתה יכול לתקן, נגיד יש איזה בעיה בחשמל, במכשיר, אתה לא עוזר למישהו ספציפי, אתה עוזר לארגון באופן כללי, על זה אנחנו לא נדבר, אנחנו נדבר רק כאשר אתה עוזר למישהו אחר, איזה קולגה, איזה חבר, איזה עובד אחר בתוך הארגון, אתה עוזר לו. וכדי להבין מה קורה, יש כבר הרבה כתוב על זה, אבל שני ואני, חלק גדול מזה בא באמת משני, אנחנו חושבים, רוצים ללכת קצת בכיוון חדש. וכדי להבין את הכיוון הזה, צריכים קצת רקע. יש, הרקע בא באמת מתחום של עזרה לזולת. אתה הולך ברחוב ואתה רואה, אני יודע, מישהו נפל, מישהי נפלה. אתה בא לעזור לו, אתה בא לעזור לה. אתה מתפלל אולי בבית כנסת בבוקר, ומישהו בא, איזה קפצן בא, ורוצה כסף. אתה נותן לו כסף? אתה אולי עוזר למישהו באופן כללי. אתה לפעמים מתקשרים אליי, חושבים שאני יכול לעזור למישהו לקבל בר אילן לפסיכולוגיה. אתם יודעים, פסיכולוגיה יחסי קשה לקבל. ושואלים אותי, איזה חבר יש לו בן או בת, אתה יכול לעזור לי כדי להתקבל. האמת היא, אני לא יכול לעשות הרבה, בגלל הכל ממוחשב, ציונים ומבחנים, פסיכומטרי והכל, אבל אני כן יכול להסביר מה התהליך. אולי זה איזה עזרה קטנה. אז יש הרבה דרכים שאנחנו עוזרים אחד לשני. השאלה שאפשר לשאול, למה? למה מישהו, מישהי, מוכן לעזור לשני? למה? מה התמורה לפעילות, להתנהגות שלך? למה מישהו מוכן לעזור לשני? לפני שאני אתחיל את זה, אני רוצה לדבר שלושה סיפורים קצרים. Okay. אחד זה סיפור שלפני 42 שנה בערך, הייתי בניו יורק, מהמבטא אתם יודעים שלא נולדתי בפתח תקווה או באמצעיה, כן? ולפני 40 שנה, יש סיפור שבאמת מרתק, ועל זה כתוב, אם אני אומר 200 מאמרים וספרים וסרט. על הסיפור הזה. מה הסיפור הזה? הסיפור של גברת בשם של קיטי ג'נוויז. מי זה קיטי ג'נוויז? סיפור כזה. זה קורה בקווינס, ניו יורק. קווינס זה אחד מהאזורים של ניו יורק סיטי. והיא חוזרת מעבודה בערב, ועדיין היה האור, זה עדיין לפני הערב, או עדיין לא היה חשוב.
היא חוזרת מעבודה, ושם בניו יורק, בטח כמעט כל אחד, אני בטוח, היה בניו יורק פעם בחיים, יש שם חצר. יש הרבה בניינים מסביב, ובאמצע יש חצר. חצר. היא נכנסת לחצר כדי להגיע לבניין שלה, בניין כולם עם הרבה קומות, 20 קומות או יותר, והיא נכנסת לחצר, ומישהו תוקף אותה. אוקיי? ולפי מה שידוע, ועל זה יש ויכוח במאמרים, כמו שמעתי, סרטים, 69 אנשים בתוך הבניין, אנשים ונשים, רואים מה קורה למטה בחצר. רואים מהחלונות, מהחלון שלהם, רואים מה קורה. אף אחד לא מתקשר למשטרה. Don't get involved. אוקיי. וזה, אתם יכולים לדמיין לעצמכם מה זה עשה. מבחינת הידים בתקשורת, דיברו על זה. אני עדיין זוכר את הסיפור, וכמו שאמרתי, יש חוקר אחד לאחרונה, שזה קורה לפעמים כאשר אתה בודק משהו, והוא חזר לאנשים, שכנראה יש חלק מהם עדיין בחיים, לשאול אותם, למה אתה לא עזרת, והם אמרו, לא ראינו, לא ידענו, לא יודע מה נכון או לא, יש מאמר, כתוב רק לפני שנתיים או שלוש שנים, משהו כזה, שאנשים אומרים, הם באמת לא שלא רצו לעזור, לא ידעו שמשהו קורה. אולי כן, אולי לא, לא רוצה להיכנס לזה. השאלה למה? למה הם לא עזרו? זה סיפור אחד. נגיד לכם סיפור אישי, קרה שבוע לפני סוכות, בבניין שלי. אני גר בירושלים, בקומה שביעית, סיפור אמיתי, זה ליל שבת, ליל שבת, ואני קורא, אני אוהב לקרוא ליל שבת, ואני לא יודע אם אמצע שינה או קריאה, ופתאום אני שומע מחוץ לדירה שלי, ואני בקומה עליונה, אוקיי? אני שומע צעקות. כנראה זה נשמע כמו בחורה, צועקת, צועקת, צועקת. אני לא יודע, אני חושב אולי אני באמצע חלום, לא יודע. אני הולך לדלת ואני רואה שהיא מישהי בוכה, דרך שם החור שם שיש לי פיפול. אני מסתכל ושם צועקת בוכה ואני פותח את הדלת ואני אומר, מה קרה? מה קרה? ככה היא מספרת לי. היא אומרת לי, היא בא מהקומה הראשונה דווקא בכל הדלתות של הבניין. כל הדלתות של הבניין, יש לנו 16 דירות, היא דווקא על כולם, אף אחד לא ענה, שלושה בחורים, ואני גר בשכונה לגמרי דתית, שלושה בחורים רדפו אחריה, ראו אותה, היא בלונדינית, וזה היה באמצע הלילה, וכנראה הסייעת, לא יודע, לא יודע, שאלתי אותה למה אותך, ולא שמעתי סיפור כזה בשכונה, שלא יודע. היא נכנסה, היא אמרה לי שאף אחד לא היה מוכן לעזור לה. אני אמרתי, לא יודע מה לעשות, כשהיא אומרת את זה, אז אני מרגיש קצת, התחייבות, אני יודע, אומר לה להיכנס, אשתי בא, נותנים לה לשתות משהו, היא אמרה לי, פוחדת לצאת מהבניין, ואני אמרתי לעצמי, אולי אני גם כן, זה לא כדאי לצאת, אז אני אומר לה, או אשתי אומרת, אולי תישארי פה עד הבוקר, וזה מה שהיא עשתה, ועכשיו היא חושבת שאני גואל, אני יודע, האיש הכי חשוב בעולם או משהו כזה. זה סיפור שני. והיא כל פעם מתקשרת לאשתי להגיד, כל מה שעשיתי, צלצלתי אותה. אוקיי. סיפור השלישי קשור לפרשה האחרונה שאנחנו קראנו. יתרו עוזר למשה. למה? חתן שלו, אוקיי. So what?
לא, למה, מה הוא מקבל בתמורה? מה הוא מקבל בתמורה? אם תחשבו קצת, משה לא משלם לו כסף, אפילו לא נותן לו, כפי שידוע לי, איזה תפקיד חשוב אחר כך. אולי כן, אולי יש איזה מדרש על זה, אבל לא ידוע לי, הוא עוזר לו. כן, איך לארגן את בתי משפט, ולפי חישוב ששמעתי לאחרונה, שהיו 70,000 שופטים בישראל, לאוכלוסייה של מיליון או משהו, זה מה? זה לא היה לא מספיק. זה עוד משרות, עוד ג'ובים. היי, יותר טובי. כן, בדיוק. צריכים איזה פסיכולוג רגולי לעזור. אוקיי, אוקיי, למה הוא עושה? אוקיי, רק שלושה שיהיה ברקע, ואני רוצה לקחת את הרעיון שאפשר להגיד, אוקיי, בצורה בהתחלה, שהפסיכולוג היה אומר שבאמת עוזרים כן יש תמורה לעזרה, אוקיי? אפשר להגיד שיש. מה יכול להיות התמורה? תחשבו, אם אני עוזר מישהו, כן? אולי מחר או בעוד חודש או בעוד שנה הוא יעזור לי. Make sense, כן? למה אני צריך בכלל לעזור בשביל שמישהו יעזור לי? אני עוזר כי... כדי שיהיה לו טוב, למה צריך? זה נשמע, זה... אוקיי, אז אולי רב רפופו את ידבר קצת בכיוון שלך, בסדר. אתה אומר שמה שאתה רוצה להגיד, יש חסד, אתה עושה את סתם, לא בגלל לקבל שום דבר. אוקיי, יכול להיות. הדבר שאתה עושה את זה, זה טוב לעצמך, אתה עושה לעצמך טוב. אה, אז זה מה שאני רוצה להגיד. יכול להיות שכאשר... זה נעשה חסד, זה אינטרסנט. לא, יכול להיות, חוץ משאולי אתה מצפה, מקווה, שבסוף זה יחזור אליך, העזרה, אבל יכול להיות שיש איזה סיפוק, איזה סיפוק, ועל זה קשה להגיד לא, זה אומר, אני מקבל איזה סיפוק, למשל. הסיפוק, הסיפוק, הפוך, הסיפוק זה ברגע שאתה נותן מעצמך למען אחרים, אתה בעצם בכך תורם את חלקך, אתה לא עושה את זה בשביל לקבל סיפוק, אתה עושה את זה, אתה מחשיב אחרים יותר מעצמך. אוקיי, אז זה מה ששמענו, בסדר, אני לא רוצה להגיד לא, הפסיכולוג רוצה להסביר את זה יותר. מה שאתה אומר שיש איזה חסד, אולי נשמע עוד כמה דקות. לרב רפופורט אולי הוא יגיד משהו יותר בכיוון, לא רוצה לקחת ממנו את הסטייג', אבל הרעיון שאני בדרך כלל רוצה להסביר, אני, הפסיכולוג, רוצה להסביר, חושב שיש איזה תמורה לעזרה, אוקיי? אפילו בארגונים, למשל... התמורה זה הערכה. מה? התמורה זה הערכה. Very good, אבל זה גם כן, הערכה, נדבר על זה, בסדר, אתם חושבים כמו פסיכולוגים, יפה, אוקיי, בסדר, בסדר. אתה, מה שהדבר חשוב, כאשר אמרתי לפני כמה דקות, למה, מה היה, מה השאלה שלי, הלמה אומר שהפסיכולוג, כאשר הוא רוצה להסביר מה קורה בארגון או מחוץ לארגון, הוא לא רוצה להגיד שזה סתם. אני מתנהג חסד בגלל סתם, אוקיי? הוא רוצה להסביר את זה, ואני לא רוצה להגיד שהפסיכולוג היה דוחה את הרעיון שזה מצווה. למשל, להגיד שזה מצווה זה גם כן תמורה, אפשר להגיד, כן? זה איזה סיפוק, אני אקבל שם באיזה תיק של הקדוש ברוך הוא, אני מקבל וי או משהו כזה, זה גם כן תמורה, למה לא? למה להגיד לא? זו הפסיכולוג פשוט, מה שאני רוצה להגיד, שהפסיכולוג מחפש למה כל התנהגות לא באה סתם, אוקיי? זה בא בגלל איזה מטרה, איזה מוטיבציה, אוקיי? שהפסיכולוג רוצה להסביר למה הוא רואה התנהגות מסוימת. ואפילו מה שאמרתי, נחזור לתחום שלי, שבארגון יש מחקרים מאוד מעניינים שאומר שמי שעושה את
את החסד, עזרה לזולת, למרות שהמנהל לא יודע מזה ישיר, הערכות על הביצוע רגיל יותר גבוהות אצל מי שכן עוזר לשני. זה אומר שזה כן משפיע באיזה צורה. למה? אולי זה מראה שאתה יותר מורב, מקושר, אתה רוצה יותר להיות חלק מהארגון והמנהל רואה את זה. אני יודע, יש דברים שאולי קשה להגיד מה משפיע על הערכה של מישהו. תחשוב, מה משפיע על הערכה של מורה לתלמיד? זה לא רק הציונים. הציונים זה המטלות, הביצוע. זה דברים אחרים. לפעמים איך אתה מקשיב, איך אתה עושה דברים אחרים. So, מה שאנחנו רואים בספרות, שההתנהגות ארגונית אזרחית, OCB, כמו שאמרתי לפני 10 דקות, זה כן משפיע על הערכות של, של העובד. הפסיכולוג אומר שיש מצבים מסוימים שאתה יותר מוכן לעזור. למשל, יש מאוד מעניין, נחזור לסיפור של קיטי ג'נוביז, מה שאמרתי לכם. חצר, 69 אנשים, נשים, מסתכלים ורואים, ולמה לא עוזרים? So, יש על זה כמה סיבות. אנשים, או לפי הרעיון בפסיכולוגיה, אנשים אמרו, השני יעשה את זה. Diffusion of responsibility. זה אחד מההסברים הפופולריים בתחום הזה. שכל אחד אמר לעצמו, השני יתקשר, רואים, אני רואה, תוקפים, ואני רואה את השני, רואה גם כן, מישהו אחר יעשה משהו. אוקיי? Diffusion of responsibility. למרות זאת, יש משהו מאוד מעניין במחקר שאומר שאני כן אוהב לעזור לשני כאשר אחרים רואים שאני עוזר. זה הולך, זה לא סתירה, זה אומר לעשות באמצע הלילה, לתת למישהו כסף, הוא לא יודע, אנונימי. הייתם פעם בבית כנסת, ובטח, כאשר עושים תרומה, מתאימים אנשים, כן? מישהו מרים את היד, אומר, $1,000 שקל או משהו, כן? זה יפה. הוא רוצה שאנשים יראו. יש לי גם כן סיפור קצר על זה, כאשר הייתי צעיר, רק חצי שנה אחרי נישואין שלי, הייתי בבית כנסת ביום ויזרל פלאק, לא יודע אם מכירים את זה, בית כנסת שבאמת עשירים שם. ואני הייתי שם בסחירות, כל אחד עם בית, גדולה, בכל. ויש, הייתי ציוני, והרב עומד ואומר, הוא רוצה לקנות, לחוש בשביל ישראל, איזה מכשיר heart-lung, אוקיי? ריאות לב, ואיזה מכשיר מיוחד עולה הרבה כסף. ואני רק אחרי נישואין, אין לי הרבה כסף, כלום. אני יושב על יד חבר שלי, ואני שומע מהקהל מישהו מרים את היד ואומר, 18. 18, אני אומר לחבר שלי, 18, אני יכול גם כן. 18, right? אני יכול. החבר שלי said באנגלית, you know, אומר לי, shut up. זה $18,000, okay? So, זה לא הייתי יכול לעשות. אבל $18 לא הגיעו. לסכומים שלי לא הגיעו, okay? So, מה המסר? המסר זה המסר שמאוד חשוב אם אחרים יראו אותך, בלי ספק. אם תעשו איזה מחקר, קל מאוד לעשות מחקר על תרומות אנונימי לעומת תרומות בפומבי, אין להשוות, אני בטוח, זה יהיה פי, מי יודע, 5, 10, 50, כאשר זה בפומבי. אוקיי, עכשיו, מה שאנחנו רוצים לעשות במחקר, ואני אגיד עוד כמה מילים על זה, ואני רוצה לשמור גם על הפרופורט למגיר, אחד מהדברים, או ששני חשבה, שמה שחשוב זה לא רק
מי שעוזר לשני, אבל מה שגם כן חשוב, מי מקבל את העזרה. רעיון מאוד יפה. זה אומר, עוד פעם, מה שכאשר עוזרים, כאשר A עוזר ל-B, כן? א' עוזר ל-B, אוקיי? א' הוא עוזר, B מקבל את העזרה. האם יש איזה תכונות של B שחשובים? חשובות, כן? האם יש משהו שאני יכול להגיד על B? על A, אולי אני יכול להגיד כמה דברים. הוא איש חסד, אולי איש דתי. מקווה שאולי דתי עושה יותר חסד, לא בטוח, אבל מקווה שזה ככה לפי מה שרוצים, שיהיה מצוות, חסד והכל. אז זה המבצע. מקבל את זה שיש תכונות. אבל שאני חשבה באמת מאוד יצירתי, האם כדאי לבדוק גם כן את המקבל את העזרה. וכדי לבדוק את זה, אנחנו משתמשים ברעיון של costly signaling theory. אוקיי? מה זה? זה תיאוריה. מה זה תיאוריה? אתם יודעים מה זה תיאוריה? זה להסביר משהו שקורה בשטח, אמפירי, מה שאני רואה, להסביר את זה באיזה צורה, עם משפטים שאומרים יש משתנים. אוקיי, לא רוצה להיכנס לזה, אבל אתם מבינים באופן כללי תיאוריה. והרעיון של costly signaling theory אומר שאני, כאשר אני עוזר, אני משדר משהו לעולם. אני משדר משהו, אוקיי? מה זה אומר? תחשוב את הרעיון זה ככה. אני ניקח את שתי דוגמאות, וזה באמת מה שאנחנו עושים במחקר. אחד, נניח שיש שני אנשים. אחד בעבודה. אחד הוא קולגה שלי. זה אומר, נגיד שאני רואה חשבון, הוא רואה חשבון. יש לי בן שהוא רואה חשבון, אז אני מביא את זה לדוגמה. אוקיי? אני עובד באיזה KPMG, איך זה נקרא כאן בארץ? אוקיי, לא חשוב, איזה חברה? מה? חברת רואה חשבון. כן, חברת רואה חשבון הגדול כאן זה קסלמן, למשל. אוקיי? יש כמה רואי חשבון שם. אני עוזר לקולגה שלי, שנינו באותו רמה, אנחנו עובדים 5 שנים, והוא אומר לי, אני לא מבין את המיסים כאן, את החוק החדש, תעזור לי, תגיד לי מה לעשות, אני עוזר לו. Very good. אבל אני גם כן יכול לעזור לבוס שלי. הבוס בא, המנהל, הוא בא והוא גם כן יש לו איזה בעיה. ונגיד שאני יכול לעזור רק לאחד מהם. נניח. אוקיי? מי אני יותר מוכן לעזור? אוקיי? אנחנו אומרים ב-costly signaling theory שאם אני גבר, יחשוב לי לעזור לבוס. למה? בגלל גבר מאוד חשוב להרשים. אני גבר. מה זה אומר אני גבר? גבר אומר שאני משדר למישהו אחר שהוא ידע. מי שבאותו רמה שלי להגיד לו שאני כל כך חכם, לא יודע, זה קינה, לא יודע. לא רוצה להיכנס. יותר מעניין בשבילי כגבר לעזור מי של סטטוס, הרמה שלו בתוך ארגון יותר גבוה. אם אני אישה, לעומת זאת, אישה מוכנה לעזור למי? לראה מה שאני עושה. ואם היא לא רואה עכשיו, היא תשמע והיא תגיד, oh, זה דוגמה של גבר שאני רוצה להיות אשתו. ולהפך, אשתו, אישה שעוזרת למי שיש לו צורך, למה היא עושה את זה? היא עושה את זה בגלל גבר יראה, oh, זה אישה שמוכנה לעזור לשני. זה בדיוק אישה כמו האישה שאני הייתי רוצה, אוקיי? זה הרעיון. אני לא רוצה לקחת את זה יותר מדי, אבל יש לזה בסיס מבחינת הרעיון של שאם אנחנו רוצים למצוא מה שהכי טוב בחיים, כן? אפשר להגיד את זה מבחינת דעתי. הכי טוב בחיים שיהיה, נגיד, זוגות, בן זוג, בת זוג והכל, אתה צריך להראות משהו, כן?
אפילו לא בארגון, בהרבה מקומות. הגבר צריך להראות שהוא גבר, אישה צריכה להראות שהיא אישה. אפילו בעולם המודרני של היום, יש תכונות שבדרך כלל קשורות יותר לאחד, ותכונות יותר קשור לשני. אני חושב אולי מספיק, אוקיי? So, רק לסכם מה שאמרתי, אוקיי? הרעיון זה שאני ושני, באמת שני ואני, היא הרעיון שלה, לא רוצה לתת לה קרדיט, שאנחנו רוצים לראות אם בארגון, איך עושים מחקר בדבר כזה, בארגון אנחנו נבדוק, אוקיי? וגם כי אנחנו נעשה איזה משחק, לא רוצה להיכנס לזה, איך לעשות ניסוי, אבל מי ש... אולי בעתיד רוצה לעבור לפסיכולוגיה, ללמוד או לחשוב על פסיכולוגיה, יכול לבוא לראות שיש ניסוי שאפשר לעשות איזו סימולציה שבודק דבר כזה, שיהיה גברים ונשים אחד עוזר לשני והכל, וגם כן בתוך ארגון אנחנו נבדוק מי הגבר מוכן לעזור, למי האישה מוכנה לעזור, וכך אנחנו אולי